טוב שאנשים פשוט נאלצו לברוח מהמקום הזה ולהתיישב. חכי ברמזור. ג'אבר הוא אוטונומי כלפי השלטון המרכזי שהתגלו במישורים שנמצאים במזרחים. צ'נדי או הבנן. קוראים להם רבננן. רמבנן. אתה רואה כמה הם גדולים? הוא התקדם פה על השביל ולפני שמאל הפיתוח. זה לא יפה כמו שהוא נראה ככה. נו, אולי כבר תצאי משם. השלוש שהם אחד, מה שאנחנו אימצנו, סמל עתיק מאוד שקוראים לו מגן דוד היום, נכון? סמל הודי עתיק מאוד שמדבר על איחוד השניים. למה משולש שלוש הוא אחד? הוא התבטא בסמל של המגן דוד, אותו דבר מסמל לנו הקלשון, להגיד לנו הכל אחד. בצד אנחנו יכולים לראות פה אפיזודות שהם לא נראה אותם באפוסים, זה סלים. חשבתי שהתיישבו פה. איך בן אדם ייכנס? הוא צריך להיות גמד. איזה בן אדם? נמצאת. אז הסעירים, כן? אנחנו. ותראו איזה יופי הדמויות שיושבות פה ועושות את המדיטציה. פשוט מקסים. טוב, זה אפיזודה שאתם כבר תראו מחר. האמת שיש עוד דברים, אבל את זה תזהו בקלות. יש לנו פה צבי, הסממנים הזכריים, לא צ'יצ'ולינה המציאה את זה. שעד לפני 10 שנים חצי מהבתים פה היו עשויים ממקלעות כאלה. מי במלח הקופים, עכשיו אני מספר את זה. לא שאני זוכר לפחות. אני אף פעם לא הלכתי לקורסים האלו של הגלגולים, כי אני פגשתי... אפשר לראות את ה... הצורות של המרזבים. גילופים עליהם. זה אותו דבר באמת. עם אריה בפנים. כנראה מכינים ערב לחתונה או לאירוע או טבחים. זו הלהקה במלון, אינדונזיה. שומעים את המואזין בחוץ. מייקל
אנחנו נוסעים עכשיו ריקשות אל ארמון המלך. שיושב מול התלמידים ומנגן. לימוד הריקוד נעשה על ידי מורה שעומדת מול התלמידים ועושה את התנועות, ובצורה כזאת הם לומדים לאט לאט, מחכים שוב ושוב ושוב עד שהם מטמיעים צפונית, ואז כולם יכולים לשמוע את המוזיקות. כשאני מדבר על החגים, ואנחנו כבר ניגע פה עוד פעם, הסולטן בתואר שלו, התואר שלו כולל 17 מילים, בין השאר הוא החליף העליון של הדת המוסלמית פה בג'אבה. זה המבנה הפרטי שבו חי הסולטן עד היום. זה דבר אחד נחמד שאני עכשיו חושב לעשות, כי עוד פעם, עכשיו זה העונה הקרה יותר. הם לא סופרים בכלל עונה חמה, עונה קרה. הם משתמשים בדבר הזה בכל השכונות. פה לדוגמה, אלא באופן סמלי, כל הדבר הזה פה בצד, מי שזוכר את המספריים האלו בבורמה של החיתוך של אגוז המזכרות מהאגם מינלה, של חיתוך הרקע, פלוס הקופסאות לכל המרכיבים, צריך ליין, צריך... כן? זה שכונה אינדונזית, כאשר לכל בעל צריך שיהיה לו לפחות ציפור שיר אחת. בכל גינה, כל בית יש גינה, והכל נקי ומטופח, למרות שזו שכונה של אנשים לא עמידים. Thank you.
זה מסגד עגול, דקי מתת קרקעי. מפעל מסורתי לבובות וצגריות. יש פה תולעים שפה מוכרים מזון לציפורים. שיר הזה שירות שזזל. Hello. What's your name? My son is Jeff. Nanda Wumba. Pa. Good. כשצילמתי אותו במים, ככה הוא נראה בחוץ. ודברים כאלו. כל מפעל כמובן יש לו את התערובת שלו, כאשר לכל אחת יש את העתים שלה, שיש עתים דקים, עתים לרכבים, לשטחים, למילוי שטחים וכולי. טוב, חייבים לעשות את זה בשני הצדדים, שזה חופף אחד לשני. לא יספק. ברגע שסיימו, את הבד הזה יכניסו לתוך צבע. איפה שיש את השעבה בשני הצדדים, יישאר לבן. ולכן, אחד הדברים החשובים זה גם תכנון הצבעים קדימה. הם מתחילים בדרך כלל מהצבעים הבהירים ולאט לאט הולכים ומכים, אבל אם יש צבעים שהם ירצו שהם לא השלמה של צבע קודם, היא תהיה חייבת בהתחלה לכסות גם את הצבעים הבאים, כדי שלא יהיה כסה את הצבע הראשון. היא עשתה את כל מה שהיא צבעה בצבע הראשון, היא צריכה לכסות. היא צריכה לכסות את מה שיהיה הצבע השני. ולהשאיר רק את מה שהיא רוצה לצבע השלישי, ויש גם כאלה שממשיכים יותר, ואם ממשיכים יותר, תפעת, כך שאחר כך אתה לא רואה תפר.
ביום ראשון אז אין הרבה שעובדים. רוב הנשים בכלל עובדות בבתים, אבל עוברות עם מכחול, עם צבע. שאלה גדולה היא איזה צבעים משתמשים לבתים. כלומר, כל מפעל יש לו את הדוגמאות שלו, את החותמות שלו. פה הם משתמשים לבתים באותה תאווה כדי לתת. פה הוא צובע את הבדים. הבחורה הזו מעתיקה את השבלנה. יש גם הרבה בתים שבהם הבעל, אחרי שגמר לחרוש שתי שורות בשדה. אנחנו באים לראות כאן איך הרקדנים של הבלט מתאפרים לקראת ההצגה. מונגו. מונגו. חמישה תלמידים לאחד הגורואים הגדולים של תקופתו, וביחד השיעור צבעים ודברים כאלה. הריק שבי צריך להתאחד עם הריק העולמי. לכאורה, מה ההבדל הגדול? זה הכניסה לטרובדור. והעצים האלו התקדשו בין השאר עם... זה עץ תיק. זה מעלה הראשון לקומה הראשונה של הסטופה. כן.
זה 125 מטר, על 125 מטר הסופה הזו. גם עליה יש 72 בונדות של הזנית. אנחנו במפגש הראשון. שהתחיל את כל הסיפור, הוא נכנס למאיה, אמא של בודה, דרך בית הפיל הלבן שממנו יצא הבודה. מה שאם היו פעמונים, כי זה קטע של הליכוד, אבל אני מזכיר לכם, בהודו אני כל פעם צריך עץ ועץ בניין דרך היום. לא, אין לנו פה יש דגם של הספינה שהשתמשו בה בתקופה הזאת. כל אחד זה שורה אחרת של סיפורים, כאשר גם הצד השני הוא שורה אחרת של סיפורים. בצד הזה כן על זה, והוא מבין שהוא חייב להציל אותה כדי להציל את חמש. María, ¿es que viera una estera? לראות את הפעמונים עם הרינגה למעלה והלוטוס למטה. Smile, my friend, smile. Good. Okay, I already forgot that. What they got. It's a very dumb, stupid.
לכיוון צפון. האיש הזה חורב את הקוקוס והחלב נכנס לתוך המכל הזה מבנבק. אנחנו באזור, נתחיל לראות אזור כפרי, יותר בטוח. Thank you.
שוטרים היו עוצרים נהגים רק בשביל לקבל כסף, לא לבדוק כלום. אני גרתי איזו תקופה במקום שכל פעם שהייתי נוסע הייתי עם בחורה שהייתה אחראית על סוכנות התיירות. אני פעם ככה, אז הדברים רצים באופן חופשי פה, הם לא מתעקשים. את התאריך, יש תאריך כזה שצריך לבוא ולהגיש את רשימת המועמדים ומי המועמד. והוא מתימור ליוגי הקרטה ומש... לא טופחים, אבל הורגים. ולמחרת יוצאים הסטודנטים הפעם בהפגנה כאילו זעם שהולך... Quasi eterea, no? Viene? Sì, viene, che faccio?
צלמים, ההר הגדול כרגע עשה פוף של עשן. ברחוק יותר? או הקרוב? הלו, איטלי. הלו. מה יהיה? יכולים ליפול. הולכת להר, פשוט תסתכלו. המדרגות כרגע מכוסות בגזים של ההר, שזה מסוכן. ההר עצמו פעיל את הרם ואת הרד שלו, אפשר להרגיש מפה. מדי פעם שומעים ברור כזה. זה הפעימות של ההר עצמו. יש עוד כמה דקות, אנחנו נרד כשנגיע, כי אתם רואים שהעשן, זה הכל תלוי בו. ואז היה את ההתפוצצות שהלחץ גדל בתוך התא, השליש העליון שלה נפח. סיבות מקרת בור, למה היא בוץ וולקני? הדגים, את הדגים הקטנים, הם מייבשים בשמש כדי שאפשר יהיה לשמר אותם. זה אסון אקולוגי של קידוח גז שהתפרץ ושפך בוץ ושטח יותר גדול מבנות ישראל. וזה גג שנפעל בקומה שלישית.
זה עמד וולקנו הגדול ביותר בעולם. זה הנביאה עכשיו, אפשר שען. כרגע זה משהו כמו 10,000 קוב ליום. זה משפחה שמביאה עכשיו את המתנה. Tapi teman yang boleh di Sumatera. Nah yang nama salah petuaran, yaitu lata si bakadan Bapak Na Indri. Bapak Na Indri jomai pare-pare. Jadi data boleh pengalaman di Sumatera. Tangkaran ni lomai. זה בית פושטי, זה מטע של קקאו, רואים פה פרי בשל. וגם יש את ה... המבנים האלה המאותרים בכניסה לבתים, מה זה קישוט? זה לא קישוט, המבנים הקטנים, זה הסמי האור. Press.os
וזה נהר הסדן, הנהר שעליו עלו אבות התורג'ה. כרגע העונה היבשה רגוע בשביל. זה הזנים הישנים הגבוהים, ולכן תראו חלק מהחלקות עם אורז ממש גבוה, ואורז חדש, שזה האורז הנמוך, הרגיל. בינתיים אנחנו רואים לאט לאט את כל הפעילויות, איך הם קוצרים, איך הם דופקים את זה בבלוקים כדי להפריד. נמצאים עכשיו במשגב של הקציר. הציור הזה של התנגלות הוא מאוד אופייני למבנה הזה של הסם של האורז. כאשר מביאים את הגופות לפה, מביאים אותן באלונקה, כמו אלונקה שעומדת שם מאחורי עומר, אפשר לראות שם אלונקה כזאת. אנחנו ראינו את הארון בבית על החלק התחתון. כאשר להגיע לקבר, מי שסוחר את הסולם. אלה ארונות קבורה שבהם נושאים את הגופות ומשם מוציאים אותם ומכניסים אותם לתוך הכוכים. הוא לא מסריח בכלל. לא, יש פה למטה את החזירים. הבוהן נכנסת פנימה והוא מטפס על הדבר הזה כל יום ומחליף את המכלים. עוד פעם, במקרה הזה זה נמוך. לפעמים זה גובה של 5-6 קומות והם עולים יום-יום כדי להגיע אל הפירות. זה גם כן קיר קבורה. איזו מערת קבורה עתיקה. לא, אפשר להחזיק, אבל לא לישון. זה שמשמש לגבורה של ירדים.
אלה קברי תינוקות. הריבועים האלה הם עושים חור, כשהתינוק מנת הם עושים חור. העץ אחרי זה כשהוא סוגר את עצמו, לא רואים סימן. הם מכניסים את התינוק ומכסים את זה ב... יותר נכון, רואים סימן. הרים של דקר הסוכר, וזה הנקודות השקועות. תסתכלו פה. רואים ריבוע? כן, בטח. הרעיון שהילד הבא יקבל את הכוח מהעץ. זה ריבוע שנחפר ותוקן. כאן, נעל. חופרים בתוך העץ. עושים גומחה, מכניסים את התינוק. בבית יתומים, שבין היתר לומדים אותם מוזיקה ומלווים אותם בעצם כל תהליך ההתפרקות שלו, הילד הקטן ביותר הוא בן 3. אני יודע. באמת שהוא לא נראה טוב. הילדים עושים לבד את הכלים, וכל כלי הוא למעשה נותן תג אחד, וכל ההרכב הוא יכול להפיק את הכלים, ושם נראה את ההופעה שלהם. השיר הראשון, שיר קבלת פנים. Welcome, selamat datang, Lek. Welcome, song. שם מוגדר
נמוך יותר מהחדרים בצדדים, ושם בצד המזרחי שמסורל חיים יהיה מגש עם אדמה ועליו מבשלים. כך אין ארובות, ולכן הבית כולו מעלה השם, וקראנו זוכים בית של חיים, בית מעלה השם, בית שיש על האדמה, עשה בשמיים כשהוא יקרים. הדיוקים עצמם הם דיוקים שעוד פעם, רק לאצולה מותר לעשות. דיוקים הם מסורתיים מצד אחד, ומצד שני נועדו להביא שמחה ועוד, אפילו שאני יודע שאנחנו מסתכלים על מוקדי עושר לכל הנציג הנמר. הדיוקים עצמם יש לנו למעלה, אתם יכולים לראות על מגולים. תרנגול משמש מייצר על האסם. מול הסמים, מול הבתים, אלה הסמים. ובכל בית יכול להיות כמה סמים. הפעילויות הדתיות, כל הצפים וכל הדברים נערכים על האסם שנמצא מול הבית. ועוד דבר שאתם רואים זה כמו קלילים מבמבוק שתלויים על האסמים בצד, זה אומר שעשו טקס של 24 בופלו. זה אומר עוד פעם, רק טקס גבוה מאוד ויקר מאוד נותן זכות למשפחה על האסם המחלמים, ואז במבט אני מסתכל, אני יכול להגיד וואו. תרנגולי קרב ששמים אותם בחוץ כדי שיתרגלו לארש. רואים פה שהם קשורים כדי שהם לא יריבו אחד עם השני. רגע, אז למה כאן יש מגולגולים? זה בית מקור, והבנים האלה זה מקום שקוברים את השיריות של הילדים שנולדים. הבית הזה זה בית מקור, זה הבית שממנו התחיל הכפר, והמשפחה הראשונה שהגיעה הנה. תיקי מפתחות כאלה חרוטים, אפשר לקנות את זה בתור מפתרת. שמעת? הבמבוקים, ויש האבנים פה למטה, מתחת לבית, זה המקום שהם קוברים את השיריות של הילדים שהם נולדו בכפר. זה בית המקור מבפנים. זה חדר השינה עם הטלוויזיה. זה הסלון. וזה המרפסת של הבית. מאוד קטן כל הסיפור הזה. אלה קברים חדשים של אנשים שלא יכלו לקבור את עצמם, או לא רצו לקבור את עצמם. והמבנה הגול הזה זה מבנה מבטון שהוא מדמה את הארון או התכריכים שעוטפים את הגופה, וזה עכשיו הפך להיות מין קבר משפחתי או משהו כזה. לבובה של הגברת שקבורה כאן. Yeah.
Hé, hey, mama. Uh-huh. Kijk, die poppen horen daarbij. Bij dat gat in de muur. Oké, hou een הם עבד מלמעלה, של אותם דברים שצילמתי מלמטה. זה אוסף של סוטות של חזירים ששחטו אותם בטקסים של כמו או חזירים או בופלו. הבחור מתגרד בעמוד של העץ שקושר אותו. ראיתם דגל לבן לפני הבית? היה דגל כזה שהתנופף, זה אומר שכרגע יש שם בתוך הבית גופה של מישהו שהוא חולה. עד 2013, זה המונומנט שהם שמו. אני מכיר שההולנדים הגיעו לפה פעם ראשונה רק ב-1905, לא הגיעו בקלות. לקח להם שנתיים לכבוש את התורג'ה. הם לא סומכים על משקל. בשדות אורז שדיברתי על שרימפסים, מדובר על שרימפ סלאח קטנים של מים מתוקים, קטנים קטנים. כל הדגים האלו זה דגי ים. אתם קבר שחצבו אותו בתוך הגברים, בתוך הבולדרים. זה בולדר שהתגלגל מההר ובתוכו עשו גברים. ביחד עם שום. וזה יוצא מהאדם שחבל על הזמן. מי שאוהב שום כמובן. בוא נאכל צהריים במקום הזה. אני שואלה.
לבית חדש, שעוד לא עשו לו את הטקס של ההקדשה. אז פה יש למעלה לסתות של חזירים. אבל אין קרניים של בופלו. יש לך פה עשם בדליים עם אורז. וואו, זה צהרתי קודם לשם. התנועה הזו של השקר. מה שרואים פה זה סולם אינדונזי. זה במבוק שעושים בו חורים ומכניסים את הבוען של הרגל ועם זה מטמסים למעלה על עץ קוקוס הסוכר בשביל לחלוב את המיץ. אתה זוכר את הסולם בווייטנאם? ופעם ביום הם חייבים לעלות בשביל לשחרר את זה, והמיץ הם מכניסים לתוך המתקן שאליו הם חולבים את המיץ של הבמבוק. במבוק הסוכר, וכדי להגיע לזה הם בנו פה גשר מבמבוק. ובמקום הזה, או בכלל, באינדונזיה, מרחקים, לא מתחייבים עליהם. זה תמיד פלוס מינוס איזשהו מידה. בית ששחטו הרבה בופלו בשביל לקשט אותו. וזה הבית שהם גרים בו. בבקשה. עוד איזשהו בולדר שהוא בית קברות. אני סתם מנצלת את ההזדמנויות, אבל אני אומר לך. זה אתר קבורה עתיק מאוד, בין אלפי שנים, כמו סטונהייג בארצות הברית. באנגליה, את מכירה? סטונהייג, זה ברמת הגולן יש כאלה? קבורה איתה. הקיוסק הוא חלק מהם.